נוזיר דף י' בקטו מסיעת הלשמה יהיה בדי משנה. דו ווטר גברין כתב לפרדיקה משנה מחליקס בשם יהיה בסילל ונרב יודם תנקה מדינגזך ווסיגמני מחליקס. עומר, עומר פורו זו, הרי ני נזירו עם עמד עשני. מת זה נגימור ובסימן, תפורו כן רדן וסטוצדו. עודר, שתי תפף המחת תיר, נזוק תוימר הדלס הזה, הרי ני נזירו עם נפתח אני. איז בשם יהיה אמרים, עבר את הנוזר מתזר לושן. ובייסידו לא אמרים, אינוי נוזר. איז לא איתה נקאמה, זוגם בי שמה, אז עבר את הפושט הנוזר. קומת רב יהודה זוג תנאים, אומר רב יהודה, אף כשאומרו בי שמה אלו יאמרים, אלו באוי מהרי פורו זו עלי קורם עם המדסי. המיין צריך צרונטר נאמן, אז דה פורו זה הנוסר אופם. או בנישט צריך אונטר נאמן נזירס. את מגלייך זה נגימור רבוס תוצדו. פריג נגימור פורו מיקו משתיה, הפורו רט, בוס תוצדו. איזה מייסה טייסס דאמר אם אתה פה פשוט אם את גיים מתלצת מפשט פון טייספס אז יהיה דוסכתי ראש לצווי את הפשט ונכנם שחגימור ופנגי מידם פשט נישט וידה אנדר פשוט עם פון טייספס עומר עומר בחומד ראש את הגיינג אוכל מהסקינן כגוין שאויסו פורו רבו צלפונוב אז שתי התפרה פורו וזי זיצט ועומר דרמן ג'וקט וזדי פורו טרחת פזיך כסבורו פורו זו אינו ימדס זי כן אשתיין ומפורוב וזיביל שטיין, היא זוג צידו זו לא שנה משנה. ארד הצילט, עומר, אז עומר דיפורו זוג צוזיך, הרי ני נזירו, אם הוא עימד עשני. אי, ביך מצליח זה נצאוף שטיין? זה כאילו, זה מחת, זה מה, הזך כדי דרי בשביל זה דרלף רוב שטיין. אז תומר זה, זה תקנן אוף שטיין, ולמנשן זה אינו סוצא סיר פלש. איז דר מנש דציבו דיפורו טרחת, צובוס דציילטוס, איז כאילו, אז מסק עם צוי רוורטו, ואז כאילו הזוג תראי לי נוזר מבשורו, אם עום דומי לו, יחבר הנוזר פוני רפלי, שתום הזה תקה יאופשטיין. הוא משפט את תקה ועום דומי לו. וזה בזר בדיטיר. הטיר יש פמחת, ונרמן שצילת, הדיטיר דצילת פזיך, זוג תפזיך, אז רבי להביא, אז זה ישתר גבר אופם, תום החבר אופם, ומנש נוסר עם יו. הרי נינזיר או מנש נוסר עם יו. ונדיטיר צגי אפנט, יזדנץ מוזוגם בי שמי, אז עבר את הנוזר מדי מוזדציל. והולכו בי שמי לשיטוסון, ובי סילו לשיטוסון לנפרדי כמישנה. בי שמי דאמרי, אז אמן ג'וק תרני נוזר מן הגרוי גרוס ומן הדבילו אבי נוזר. וכן אמי, מילפה טייצ'נדוך, אז עד הציל וזדיפורו טרחת, ועל אמץ זוג אז יחמיד לך באמץ הסרונט על המבזיך. יזכומה מבשור, אז ראה הנוזר פוני רפליש, יזכיר לזוג תרני נוזר מן הבוסו. יספוג מהרי נינוזר מן הגרוי גוי זבור יותר הנוזר, דרך תאה ונוזר. ובייסילו להם לשיטוסום, אז לא יהיה ונוזר. פרגדי גימור אייב דוס פשעתי למישנה. ואומרו רבי שם איכות דזימנה, הנה פרדי כמישנה ולאף נוסי בחזור נדו. איזלמי סי טייס וסוף טייס ושטלצח, עבד ידע הגוי סחידיש. ולדות הנשגזו כלו הרי נינוזר מבשורו. אותנו עוד הצייל דבוז יתרחת, ומופתאיש נעדוס מנטו, ידוס ידע חידיש פוני מישנה. איסטייסס בלייב צ'וויר, דרור ז'וק תסכן זין, אז דרי קשי ליז וודפם ביסילל איבר חזרי בדורטנדינג איזה זך, איז קולשקנדודינג איזה זך. אין תפדי גמור המרובד טרטט לס. אינו חונה מבצווי דרי פלצר, דיינו בגרוי גרויז בפורו מתבדלס, אומז איבר גחזר למחלייקס ונאלס דף ונור מדגמור גלייך מס בזן. וכן טונר הפחיה בזן הברייסס, טרטט לס, על הדרי, וכן אמר רבי שי טרטט לס, הוא צריך די יתמד עם מחליקס נור בהו גרוי גרוי סודווי לבות רגזוקט. עושה מודעם רבי שמי אבי נוזר, משום דה מחלפון בענובים. סיפה ביצח מדווין תרועים גרוי גרוי סודווי. יסכן זין מרזוג מבייס פבוס בי שמי זוגן, אה, זה עבור את הנוזר? אבל באמס תגבול זור הרי נינוזר מן הענובים, בתו יסתגזוג גרוי גרוי סודווי. אבל בוסר בענובים לא ימיחלף, איזה אפשר בי שמי זה נמוידה. ויתמר נורד ישי לבאונס ובוסור, ולתגזוק, תזה הסבור הזה. אורך הוא דאמרי בי שמי אב ונוזר. בביסר וחמרי. איקר עשו דייס פלייש מדוויים, פלייש מדוויים גי צוזמן, סבורת נחלף. יסכן זאת גימן צזוג נרזיין הנוזר פון, פון ויין, ובטויסטרק לגזוק נרזיין הנוזר פון לפלייש. אבל גרוי גרוי סודווי לבסות גרון נשוטון מתענובים, לאי, קומה השמלון. ויתמר נור אנטרטי, אנו דקאמרי בי שמי. ודוסקן זכפה בייטן, דוסקן זכפה בייטן, אבל דלס, ווטוס גורניש מתנזירס, אי ממוידלו לבי סילן, פעפה לשתי נער בדלס, ומתה כזה מתגברת הפרדי קבלת, אז ברגע זוג הרי נינוזיר מן הדלס, זוג איך הרי נינוזיר, ומן הדלס אישן כאילו חרות הגעתון, וכן יש חרות נופנה נזירוס. ואיתו ננור דלס, ותדוק בו כאמרי בי סילן, וזאת גורניש אותו מתנזירס,
הר באח טרטוס וכזח כפר בייטן, הם מוידו ללבי שמי, קומש מלון דלוי. דוס יגוון דפשט, פורומה ברחומה, פשט באונזני מישנה. רובה גיפלט נשדו פשט. עומר רובה, מי קוטונים עומדו מאילאו? לא ידעו דפשטיין, אז דחילי כפונדיזר וזיזוקט, אז אם עומדו מאילאו, זה שטייטני שייקר חוסו. אלו עומר רובה, סימנת זה, כגוי שויסו פורו רבוצו לפונוב, ועומר, הרי אולי קורב. ומדווי תגעים, יתנלץ תמשט פונטייספס, הפשט זה הזה, דוגי תייסס דוקטר טייס לדנדר הפשוטים. אז הזוקט, קיימוס פלג זוקט פריות, אז הטרחת, הדיפור, זוקט סוזיך, אז תומר, ירבה לופשטיין, איזה רייני נזירו, וסמנת רייני נזירו, ולרזיין פעקור בנוזר. ומבעל דר דצייל דבוז דיפור הטרחת, איזו עסם דצייל תרוס, מנת אותה כצוזוגן, אז אותו ברינגר פעקור בנוזר, דסיס הנמצא חונטת זיין הנוזר, ונהנוזר ברינג קורבונס. זוקט איספס, אי קורבונס נוזר, קופנשנה באימו גאסו, דורם בן הפורו. דתר הציז, אבישס ומרינג די קורב נזירוס, מרינג מנכת נדורים ונדובויס, אז אי גוון דרשטייגו. ממילא, זוג המרדוס מנטו. פרק די גימור עובדם פשט, ביש למה פורו בסקורבמי, כסף הטייצ'ן, אז דוס רדי פורו, דוס זוקטה די פורו רט, ממילא מנצח חונטון המנטה כזאת, ברינגן הם קורב. אלו דלז, הצווית הדוגמני משנה בסקורבמי. אלו מרו והנאים שט. כגוי שוי סופורו רבוצו לפונוב. ואומר, הרייני נוזר מיין, אם לא יומדו. פשעתי זה זה. אמן שמו זוקט, תומר חמח הזוון הזה, ולרזיין הנוזר. אבי נשמחן דיזך, מחתר אז תומר מחתר זר הנוזר. הזדו יחד, בדם מנש דצל ודיפורו טרח, מנטו צזוגן, הדיפורו, אל תנשבר אופשטיין. וזוזוק תומר חאופשטיין, ולרבר הנזירו. אז דר מנש דצל, תוזוגן בישמה, מנטו צזוגן, אז איך עדר רבי. זיזוק תזה, איך הרבה וייזן ודוסיסט. איך זוג עדר רבי. איך וליר אופשטיין. ותומר חרניש מצליח דן צופשטיין, וליר זן הנוזר פובן. ושפטר, פאר ווסום וניס ואום דומה לו, זה עלינו וגשתנן. יבוסי למחליקס. בישם איסר ורי, טרופה, דגילו ידעס די גברי משום אוקמה ביודיו. אז תומר, ארטר מצליח מן צופשטיין, את הניז'ן הנוזר. או בתומר תניש מצליח זן את היוזן הנוזר. ואולו יוקמו, ארטר למה עשר נשטוב גשתל, זה עלינו וגשתנן, ממילא זר הנוזר. ובייסילה סברי, משום דרביו. ווסטר גזוקט, אז איבא טופשטיין וקומוס, אין דזוב גשתנן. ממילא נסקן גם המסור גזוקט, איזה נשכינו זו. פרק די גימור יוח, אי מסייפה, אומר רב יהודה, אף כשאומר בי שמי, מן את הנשנה זירס, נו יאמר לבו אימא, הרן אלי קורב. המן צחונטן למה לדיבאים, את זה אינו שרופה מזיב הקורב. מי קומט פיז בו מידה? או תפס גזוקט פסלושן קוינום אבדי פורו? אותו גזוקט, התומס דיתנו שטופשטיין ולרבר הנוזיו. אז כאילו, מופתאיצ'ן הדוס אותו גזוקט, עד הציל תנובו דיפורו טרחט, ומופתאיצ'ן, אז המין סזון עד רבי, ירזוק פקרת פוניו. נסביקו מטרן סביר עושר דיפורו. אלו, כגוין דו אמר, הרייני נוזר מבשורו, אם לא יומדו, ואומדו מאילו. דוסי זווית, הדיפורו טרחט פזיך, יחזיין הנזירו, תומך אופשטיין. דוסייסט, אז תומר מנש ולמיר אופשטיין, ונזר ורנזיר עם פמיין הפליש. אז עד הציל תר הדיפורו זוקט. אז אין אופ רופשטל, את עובר עושר אמיר, הרי אני נזירו, מדבר עושר אמיר. ממילא אז דר מנג' דצל, תוס ווס מטר צזונג עד הרבי. עיר וליר רופשטל, אותו מחיר אל נישט רופשטל, ולכתה כזין, הנוזר פוניר. איז בי שם אי סברי, טורפי דאו גברי, משום אוק מיובד יו. אז אוק, תום איך אין נשמצלן את רופשטל, ולכזר עושר. און, למה יסת אין נשמצלן, גבי זה עלינו וגשתנן, ואולו יוקמו. פנפר, איז לא יתנקה מבוטר עושר. מה משנה זירס? לא יתרביו דנאים. מזוג המנטה כנורץ ורוסר, איני רסן. ובסילס אברי טורפה דהי גברי משום דרביה. אז למעשה זין איקר גלודה אסיז, אז זי וטופשטיין. ואוקום אז הוא בשטענם, ואוס אחי לצלינו בשטען, הצעות טורף גשטלט. ממילא, איסא אבות נשכינוזר ותנקה מטייץ, שונסאי ורביו דטייץ, אבות נשטוסר, איני רסן. פרק די גימור יביפה טייצ'טי, אז יגן צסיב וזבסילה וזדינג הזך, יזנור, ואל... אלה מייסה, איזה אוף גשתנן. אוביטה כזין, אדומה זה נשתו גשתנן, בסילס אברי, לא יקומס, אבן עוזר. ואמרי נפרדי כמישנה מבשורו לאבן עוזר. אז המן שדציל תנדר הזכן, גרוי גרוי זדווי לו, מן תנשבר הנוזר דויכת. אפילו מרפתאיצ'ן, אז המן שזוג נזירס, אבל המן שזוג נזוג תוך נזירס פוניר. נזירס פון פלייש, ואותו שתם מן שהנוזר. אין תפדי גמורי, בסילס לטעמה יהודה בשעמקו אמרי. לדידן אפילו לא יקומס, נעמל לאבן עוזר.
weil a viele sie stube steine verteidigt mal was da gesagt hast da mehr hat nicht mal zlier sein zu aufstellen jetzt hat er wer an nozer von ihr und an nozer von ihr le tair wird aber da nozer und sollten a viele bemes bachlan nicht mal sein zu aufstellen war der recht nicht genauso weil sie wenn jo tarin nozer mit psa poro war da nicht genauso punkt war rein nozer mit groigris aber le dit khud amri su ave nozer no was er sagt das ist alles wenn זה למעשה, אותר עירוב גשתל ואותה נשקי נוזר. אז היא בלייב זיצן, ואותה יוען נוזר. ונכן, זה שתי תופה לב, ואותה רכת נוזר. פבוס, אוידו למי אז דטורפה דעדין גברי, ואוז דר איניאם פונדמנש, משום דרביה. אז זו, זה רצח חי, זה כן נשטוף שזה יטוף שתן. ואוקום, אז אסר ליצר את עירוב גשתלת, צוע זה עלינו וגשתנן. ומילא, לדבריכם, דאפה נשברן כי נוזר בשעס, זה זו וגשתנן עלין. ובשם, זה תעניני. לאו, תרופה דאי גברי משומוק בי ביודיו. אז אל תרופשטל, ואולו יהיו כמו. ממילא דיסקאינג וונזן אברטר, אז תומר, אל תנשטופשטל, תאמר הנוזר, ממילא ואותר הנוזר. אולו יתרב יודה ואותר אוסר איניר הפליש. ביזדו, איזדף יוד.